היי שי, אתה יכול לתת לי משהו כזה? קל. אוקיי, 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 שים שורית. השומר הצעיר במבקוש שכבת זין, אוי אוי אוי. היי, אף פעם לא ראיתי עוד טיול כזה. קבוצה כזאת בטח שומעת את זה הרבה. ואין מצב אני יוצאת לשם לבד. כל הקבוצה באים אז יאללה מה איתה. יוצאת אל הטיול ומשלימה כל משימה כאילו לא בכוונה, איך את הולך עם הער אל הפסגה כאילו לא בכוונה, ההתגייסות של הקבוצה שלי מרשימה. תמיד כולם קראו לו האתגר של התנועה, מכן לכן כולם באים לשמוע, מכל המדינה תגידו איפה האתגר הכי אדיר, אתגר כרמלונים בכל העיר. אוקיי, אוקיי, בסוף אש כולם באים להר, נטייל כאילו אין מחר, ולמעלה בפסגה הלילה זה כל הקבוצה והמדורה. נילי רק כמה ימים שנלך בקצב ונכיר חברים, עוד אתגר אולי עוד שניים אפשר התחלנו. אם את יודעת במסלול לאן, אז בואי נחצה את ההר ונצליח באתגר. אני הולך להנות עם הקבוצה שלי ואת מוזמנת לפקל, אבל אפשר גם טיפ. תמיד כולם קראו לו האתגר של התנועה, מכן לכן כולם באים מכל המדינה. תגידו איפה האתגר הכי אדיר, אתגר כרמלונים בכל העיר. אוקיי, אוקיי, בסופה שכולם באים להר, נטייל כאילו אין מחר.